פרס גילי בן עמי, אני מקריאה מתוך הדף כי קשה לי לדבר בלי זה. העובדות היבשות לא מספרות שום דבר אמיתי על גילי בן עמי או על הפרס שאנחנו מעניקים לזכרו. גילי היה בן 51 כשהוא נפטר מסרטן לפני 10 שנים בדיוק, עוד 3 שבועות. בצוואתו הוא השאיר סכום כסף למרכז נוגה, ממנו החלטנו לייסד את הפרס וכך להנציח אותו. כדי להבין אבל קצת יותר מעבר לעובדות האלה, אפשר לראות את הצילומים במצגת. גילי היה אומן בנשמתו, הוא אהב מוזיקה, הוא היה בעל חוש הומור נדיר, ובעיקר הוא אהב בני אדם והם אהבו אותו חזרה. היו לגילי עשרות, אולי מאות חברים הכי קרובים. והוא תמיד עזר וסייע במה שרק היה יכול. גילי היה מהאנשים הנדירים שלא רוצים להטריד אף אחד, אף פעם, רק לסייע ורק לעזור. ההחלטה שלו להזכיר בצוואתו את מרכז נוגה הפתיעה אותי, אבל לא באמת, כי הוא היה בן אדם שהכי התאים לו, גם ברגעים האחרונים, לחשוב על אחרים ולחשוב איך הוא יעזור. כשחשבנו איך להשתמש בכסף, היה ברור שזה יהיה פרס שישקף את גילי כמו שהוא היה. הוא תמיד אופטימי היה, הוא תמיד חייך, הוא תמיד הסתכל קדימה, הוא תמיד היה מוקף בחפצים יפים, בחברים, בחתולים ובפרחים. לכן אנחנו החלטנו לא לתת עוד פרס על פעולות עבר ועל מפעל חיים, אלא פרס שיבטיח את העתיד, את קיום זכויות נפגעים, פרס שמדבר על פעולות עתידיות, על עשייה שתבוא, עשייה מבורכת שתבוא, וכמו שתראו, אלה הפרסים שאנחנו נעניק בהמשך. תודה דנה. אני שהתבקשתי להנחות את המושב הזה, ניסיתי קצת לשמוע יותר על גילי, ובזכות דנה אני לומדת להכיר מישהו שלא הכרתי, וזו זכות גדולה. אז האדם הבא שאני הולכת להציג, גם כן אחד מהאבות המייסדים, זה פרופסור אורי ינאי, הוא יושב פה איתנו, ואני אגיד עליו כמה מילים. פרופסור אמריטוס לעבודה סוציאלית ורווחה חברתית באוניברסיטה העברית, מראשוני החוקרים את תחום הצדק המאחה בישראל, ובעל שם עולמי בתחום הטיפול בנפגעי טרור ופשיעה. בין היתר כתב פרופסור ינאי על שירותי הרווחה לנפגעים, על הצורך בפיצויים לנפגעי העבירה, על חשיבותם של תזכירי נפגעים ועוד ועוד. רבים ממחקריו משלבים בין הוויקטימולוגיה לבין הצדק המאחה. מונח שהוא הכניס לשפה העברית. בכך העמיק פרופסור ינאי את הבנת עשיית הצדק למובן החברתי הרחב, והציג מעבר מעבר אפשרי מפגיעה לאיחוי עבור הנפגע, אך גם עבור הפוגע בין השאר במפגש ביניהם. בפרט יש לציין את מעמדו כאחד החוקרים, מעמדך, אתה פה, אחד החוקרים הבולטים בעולם, המוביל בישראל בתחום הפיצויים לנפגעי עבירות טרור ועבירות פליליות. בעבודתך המחקרית פרצת דרך במיפוי הצרכים החומריים ואחרים של נפגעי עבירות, והצבעת על הפער בלתי מוצדק במענים שניתנים לנפגעי עבירות טרור לעומת נפגעי עבירות פליליות בישראל. כתיבתו לא נותרה בתוככי מגדל השן, והייתה לו השפעה על רפורמות שונות בישראל, כגון בתחום הפיצוי והסיוע לנפגעים מאוכלוסיות ספציפיות. ממש לאחרונה פורסם מחקרו בנושא נפגעי איבה בישראל, פגיעות, צרכים וחקיקה הנהוגות לטיפול וסיוע. פרופסור ינאי ממשיך לזהות אוכלוסיות שזקוקות ויש עליהם מעט מאוד ידע. אני אראה לכם חלק מהרעיון ושוב מזמינה אתכם לראות את כולו. הסיפור הוא סיפור שכמובן מתחיל בהיסטוריה. המחקר שלי התחיל לילה אחד. לילה אחד בשעה 1 בלילה האזנתי לחדשות ושמעתי ב-22 לדצמבר 1988, אני מאזין לחדשות ומודיעים שמטוס פן אם התפוצץ מעל העיירה לוקרבי. אני עובד סוציאלי,
ואני שואל, מי עכשיו דואג לכל הנפגעים? הנפגעים על הקרקע בלוקרבי, ולכל המשפחות שחיכו ליקיריהם לקראת קריסמס 1988, והיקרים לא הגיעו. הרי זה אסון נורא. אני פניתי לבריטיש קאונסל, כעבור שבוע, 10 ימים, והם אמרו, לא רק שתיסע ללוקרבי, תיסע גם לצפון אירלנד, ותראה מה גורלם של הנפגעים שם. וכך התחיל המחקר שלי. אני יצאתי מתוך עבודה סוציאלית לראות מה גורלם של נפגעים. אני ממשיך בנושא הזה, ואז פרסמתי, חקרתי, ואשמח לשתף כל מי שמעוניין בנושא של נפגעי איבה. אבל בשלב מסוים אמרתי, רגע, ומה עם נפגעי פשיעה? וכאן נזקקתי למורה, הלכתי לשרה בן דוד בשנת 1991-92, ואמרתי לה, למדי אותי על נפגעי פשיעה. ואכן, המורה הראשונה שלי הייתה שרה. חזרתי ואמרה לי, לך ללסלי, אצלך באוניברסיטה. פניתי לפרופסור לסלי סבא, ואמרתי לו, תלמד אותי, מה זה ויקטימולוגיה? אמר לי, לסלי, בוא לשיעורים, אבל מה, גם תשתתף בהם. בשיעורים שלנו הם שותפים של ויקטימולוג, ומי שרואה את הוויקטימס מנקודת הראות של רווחה, התמונה הכללית, לא רק בריאות הנפש, לא רק הטראומה, אלא הדאגה, מי דואג לנפגע בבוקר שלמחרת. אז ככה נכנסתי לתחום. התחום כרדוע הוא בולע את כולנו, ואנחנו עוברים מנושא לנושא. ואז מעבירות פליליות, התחלתי לשאול, אוקיי, איך עושים צדק? הרי כל הנפגעים, מה שהם מבקשים, זה שיעשו איתם צדק. והמורה שלי לצדק הייתה לא אחרת, מאשר שרי גרבלי, קצינת מבחן בבאר שבע, שרי זכרה לברכה, היא אמרה לי, בוא נלמד אותך איך אני עושה צדק בין נפגעים ופוגעים. היא לימדה אותי את הבסיס של צדק מאחה. זה שטבע את המושג צדק מאחה בעברית, גם זה כדאי שיהיה מוקלט בפורום הזה. נכון, אני תרגמתי את המושג restorative justice to restore ולאחות צדק מאחה. ואכן המושג הזה נקלט, ועד היום יש רבים שמשתמשים בו. המקשיבה לכל הרעיונות האלה שוב ושוב ושוב, ואני כל הזמן חושבת על הנדיבות ועל הפרגון אחד לשני וללמוד מדור לדור, ואני ככה, אם אני מתחברת למה שנאמר בתחילת המפגש היום, על הרצון הזה לייצר על ידי קרן, הרצון הזה לייצר קהילה שתורמת ונתרמת, יש ממי ללמוד. ולהענקת הפרס הראשון, אני רוצה להזמין את עורך דין דקלה טוטיין זייד, דוקטורנטית בבר אילן בתחום זכויות נפגעי עבירה, ממייסדות מרכז נוגה של הקריה האקדמית אונו, בעלת משרד עורכי דין המייצג את נפגעי עבירות בהליכים. אני לכבוד. תודה רבה.